רואים את פסי ההשקיה האלה? אתם שילמתם עליהם. אתם שילמתם על השתילים ששתלו בהם כדי שיהיה פחות חם אולי. ואתם גם משלמים על הטרקטור הזה שהולך ומכסח את הכל ומוחק את כל השתילים. ואפשר לראות פה, רואים שיותר מדי לא נשאר. וככה זה פרויקטים במדינה שלנו, שאתם שואלים איפה הכסף, אז גם פה הכסף. כי פה אתם רואים עשרות אלפי שקלים שנשרפו, תכפילו את זה בכל הכבישים במדינה, תבינו לאן הולכים כספי המיסים שלנו.